מה? צ'ו-צ'ו. צ'ו-צ'ו. תגידי. כן, כן. כן, מה? מה? את רוצה לאכול? את רוצה לאכול? כן? את רוצה לאכול? כן? בובוש, את רוצה ללכת לאכול? כן? כן. מה? מה? כן. תעשי חיוך. נכון. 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 את רעבה. את רעבה. את רעבה. את רעבה. מה, כפרה. תגידי לי, אמא, אני רעבה. כן, אני רעבה. תתני לי לאכול. תתני לי לאכול. משה. נכון, נכון. תגידי לי, אמא, אני רעבה. אוי. לזלול אותך.